חייב איכשהו להכניס את עצמו לעניינים, קופן. הרוש פינה, שימו לב, שימו לב. חולון הופכת את הקערה. נגמש לא יכול להתנצל שהוא כזה, שי. פוסטר הולך עכשיו להרוש. יש לו. הרוש עכשיו עם הרבה ביטחון. שלומי הרוש עושה פה דברים שאני לא בטוח שהוא זוכר מתי קראו לאחרונה. ונזכור שחולון למעשה שחררה עבורו דקות ברגע שהעבירה וויתרה על עמית שמחון לטובת באר שבע, והערב זה נראה טוב מאוד מבחינתו ומבחינת הקבוצה. רבים אולי ישכחו את זה, אבל הרוש היום נגד האקסיט שלו, קבוצה שניסה לפתוח מחדש את הקריירה שלו במדעה, אבל הבית קרא לו לפוסטר. שמונה להתקפה הזאת, פוסטר, הרוש בפינה, הרוש משתלט על הערב. חילוף אוטומטי, פוסטר מקבל עכשיו את בן צבי. הרוש, פנוי לחלוטין, הרוש עם עוד אחת. קיבל פה חתיכת בומבה באוויר. הרוש לוקח עוד אחת, יש סימן קריאה אחד היום וקוראים לו שלומי הרוש. אין שום סיבה להחתין, נכון? שום סיבה להחתין. הזריקה הזאת נופלת בידיים של הרוש, אלפסי משתולל שם על הקווים, רותח על השחקנים שלו, וחולון בדרך הבטוחה לניצחון. בוא נסתכל בנרדה כאן. שלומי הרוש לוקח את הכדור מול שולדברן. שולדברן לא סוגר, הולך לטבעת, והלך המשחק. וזה לא מקרי שהאיש שלוקח את הכדור האחרון הוא שלומי הרוש. משחק כביר לשלומי הרוש בדרך הבטוחה להיות המצטיין שלנו, אני חושב. 21 נקודות לשלומי הרוש, והוא יורד כאן לכל תשואות הקהל. דדס אומר לו, לך תגיד להם תודה, אני אומר לך תודה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,